Так, התחלתי. פיודור, תסביר קצת על הפרויקט. יש לנו פה מערכת מיקרו מבוססת על מיקרו בקר שמבקר על זרוע רובוטי המורכב משלושה מנועי סרבו, 1, 2, 3, ומנוע צד לסיבוב ב-360 מעלות. יש לנו פה גם חיישן כוח התנגדותי שלצורך זיהוי תפיסה הוא מחובר לממיר A2D שהיציאה שלו הולכת למיקרו בקר. בנוסף יש לנו פה מסוע שמונע על ידי מנוע DC וחיישן פוטואלקטרי לזיהוי אובייקט שהתקרב למימול החיישן. גם כן יש לנו מערכת שמצלמת את מה שמתרחש על המסוע ומזהה אובייקטים. תניח בבקשה את אובייקט. ריבועים ומלבנים. כן. ומה מאפשר את התוכנה הזאת לבצע? תוכנה מאפשרת זיהוי של האובייקטים, ריבועי ומלבני כמו שאתם רואים, וגם בקרה מלאה על הזרוע באמצעות מיקרו בקר. וגם על המסוע. וגם על המסוע. אוקיי, באיזה שפה כתובה התוכנית? התוכנית כתובה בשפת C#. ותוכנה למיקרו בקר? תוכנה למיקרו בקר ב-C51. באיזה תקני תקשורת השתמשת? תקני תקשורת RS232 לתקשורת בין מחשב למיקרו בקר ותקשורת I2C בשביל להתקשר בין ממיר A2D למיקרו בקר. תודה רבה פיודור.